היי אבי, מה שלומך? שלומי האישי בסדר, שלומי הציבורי, אני כמו כל עם ישראל מחכה לראות מה יצא עם החטופים לאור השינוי, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש גם מי שאחראי לסיטואציה הזאת שאנחנו נמצאים עם כל כך הרבה חטופים. ואני אציג את המפה של הזירה העיקרית של הנגב. אנחנו רואים כאן את רצועת עזה. רואים את המפה? כן, כן, אבי, תודה. רצועת עזה, זה הקו המקווקו, זה קו התיחום, כאן העיירה שדרות, פה בצומת שדרות יש צומת שער הנגב שאני אזכיר אותו, כי כאן הימ"מ והצוות הימ"מ הראשון עם צוות הקילה הראשון נתקל, הם היו בדרך לקיבוץ כפר עזה. קיבוץ כפר עזה, אתם רואים, הוא במרחק יריקה מהגבול. המקום החשוב הנוסף זה נחל עוז, כאן היה המוצב של התצפיתניות בירוק, המרחק מהגדר לכאן זה 1:40. והמרחק מכאן עד לכביש שיוצא מכפר עזה זה 2:30. זאת אומרת, כל מי שאמר לי, למה לא אמרו לבחירות בשב"כ לקחת טקסי או לצאת עם הרכב שלי מחוצה, צריך להבין שתוך 2:30 המחבלים כאן ותופסים אותם על הכביש. וכאן נמצא פסטיבל הנובה, זה במקום הזה, זה בהמשך הכביש, ואנחנו רואים כאן מרווחים של כמה דקות מעזה, המגורים של הבתים בעזה, זאת אומרת, התושבים של עזה נעים בין הבתים וישר על הגדר, מרחק של בקושי 100 מטר מהגדר, ומיד יש להם כאן את המעוז הגדול של נחל עוז, שכאן היה הכי הרבה תצפיתניות, גם בלונאים שנהרגו, ויש לנו את כפר עזה שאני אזכיר אותו בנושא של הטקילה. במקום הזה זה נקרא אנדרטת חץ שחור, היה קרבות קשים מאוד של צוות וחצי של טקילה יחד עם ימ"מ יחידה 33, הם היו כאן, והיה כמובן את הקרב הגדול בשדרות עם המשטרה. אז זה כל האזור, זה אזור של סך הכל כמה קילומטרים, ואנשים שעד שלא רואים את תמונות מול העיניים, בסדר על מה מדובר, צריך להבין שאם נעים מהקצה לקצה זה 5-6 דקות, זה הכל. כן, אז בוא, אני דווקא הייתי רוצה להתחיל עם, ברשותך, אתה הזכרת צוות טקילה. זאת אומרת, לא הרבה אנשים מכירים את הצוות, ובטוח לפני אירועים 7 לאוקטובר אף אחד גם כמעט ולא הכיר את הצוות הזה. זה צוות טקטי של שב"כ למשימות מיוחדות. אתה תוכל טיפה יותר לפרט על מה קרה עם צוות טקילה בלילה בין שישי לשביעי? כן, זה צוות טקטי מאוד מיוחד שנבנה כלקח מאירועים שהיו בעיקר ביהודה ושומרון עם מחבלים שחדרו לתל אביב. המקרה הכי בולט שהם פעלו זה היה מחבל שהיה בטיילת של תל אביב, שהם הגיעו הראשונים. הצוות הזה בדרך כלל לא עובד עצמאי, הוא עובד עם צוות ימ"מ, הם יודעים לעבוד ביחד. היתרון של הימ"מ, יש גם כלים יותר נגיד לזה חזקים, כמו טילי כתף, מטולי רימונים ונשק כבד יותר, והם יותר עם נשק יותר קל להסתער עם נשק רובה או צירופי צלפים או אקדחים וכלים כאלה שהם יותר לזריזות. אז אנשי השב"כ הם יותר האנשים הזריזים, אנשי ימ"מ עם הציוד היותר כבד שעובדים, ובדרך כלל עובדים שניים שלושה רכבים של טקילה יחד עם שניים שלושה, עם לפעמים נגררת שיש בה את הציוד של הימ"מ. סך הכל זה בסביבות 20 איש. צריך להבין שזו יחידה קטנה אבל מאוד מאומנת ומאוד נחושה ומסוגלת לבצע, אבל הם יכולים לחסל מחבל, שתיים, שלושה, צוות, 5 מחבלים, זה הייעוד שלהם. זה לא לטפל במלחמה שנכנסים 6,000 מחבלים, זה לא הייעוד שלהם, אבל המציאות הייתה שבעקבות הסימנים המוקדמים שראש השב"כ קיבל בלילה, הוא הזיק את עצמו למטה של השב"כ בתל אביב עם כל הראשי האגפים שלהם, בניגוד לרמטכ"ל. הרמטכ"ל קיים את השיחות שלו בטלפון האדום שלו בבית. השב"כ כן היה בחמ"ל והם ראו סימנים מדאיגים, והוא חשד שיכול להיות מעשי כניסה וחטיפה, ולכן הוא החליט לשלוח צוות טקילה בסביבות 4:30-5 לכיוון היישוב שבו היו שתי בחירות.
של השב"כ בכפר עזה. הם לא הגיעו לשם עד שהתארגנו, עד שיצאו, עד שחברו לימ"מ, הם נתקעו ישר על הבוקר עם הצוותים של החמאס והארגונים האחרים שהשתלטו על צומת שער הנגב, ממש בכניסה לשדרות, אזור התעשייה של שדרות, ונכנסו לשדרות ואחרי זה גם השתלטו על תחנת המשטרה שם. אז הם נכנסו לקרבות ישר שמה ולא הגיעו לכפר עזה, שזה כמה קילומטרים דרומה מהעניין. ואז נכנס... אני יכול לשאול אותך, קצת, מאיפה המידע הזה שהצוות טקילה נשלח לשם בשביל להציל שתי בחירות משב"כ? זה דבר שאגב לא המצאתי אותו, הוא בכלל לא חשיפה שלי, אנשים חושבים שאני המצאתי את זה, זה בכלל לא אני. אני נותן את הקרדיט למי שעשה, זה כתבה שפורסמה, כל אחד יכול למצוא את זה באתר מידע, מי שומר על השב"כ, יש כאן שני עמודים, כתב את זה מוטי אוחנה, באתר מידע, כל אחד יכול למצוא את זה באינטרנט, והוא באתר מידע פרסם את הקטע הזה, והנה זה כאן הקטע, ואני אקריא אותו. בבוקר האירוע, ראש השב"כ חושב שיש סכנה לפלישה חלקית וכיבוש מספר יישובים, ושולח את צוות טקילה לאחד הקיבוצים, בין היתר כדי להוציא מהשטח שני אנשי שב"כ שלא ייפגעו אם תהיה פלישה. מה עבר בראשו של ראש השירות שמוציא מהשטח שני עובדים בכירים, ובאותה נשימה לא מפנה את הקיבוץ, לא מפנה את המסיבה, המסיבה בנובה, הראיתי שהיא ממש 3 קילומטר דרום משם, ולא מודיע לראש הממשלה, לשר הביטחון, על חשדותיו, רק הוא יודע. אני את הנושא הזה החלטתי לבדוק לעומק, האם זה נכון או לא, כי יש הכחשה מוחלטת כמובן של השב"כ, ומצאתי באמצעות המקורות שלי שזה נכון. עכשיו, זה לא צוות אחד של טקילה, היה לנו עוד צוות וחצי, החצי זה היותר מעניין, כי כאן נחשף השם, זה יוסי טהר, זיכרונו לברכה, היה סגן ראש הטקילה. הוא בדרך כלל איש מטה, אבל כמובן הוא גדל כלוחם בשב"כ, בטקילה, והוא היה במטה ושמע מאחד מאנשי השב"כ באזור דרומית לצומת שאני ציינתי קודם, בצומת שבשדרות, אחד מאנשי השב"כ סיפר שיש המון מחבלים והוא לקוד והוא מבקש חילוץ. אז הוא החליט מיד להוציא צוות משל עצמו, הוא ארגן כמה אנשים ואסף גם באמצעות, יש לו רשת קשר טובה עם הימ"מ, וזה הצליח לצוד כמה אנשי ימ"מ שהיו בדרך מהבית ליחידה, וצד אותם בדרך, וככה הקים כוח קטן של חצי טקילה נקרא לזה, והוא נע עד שהם הגיעו לאזור שדרות, הצליחו לחלץ את הבחור מהשב"כ באמצעות, גם הגיעו שם כוחות צה"ל אחרים, ואז הוא שמע בקשר של הנוח'בות, כי הוא מצא מכשיר קשר של הנוח'בות, שיש סיפור ענק באזור חץ שחור, והוא החליט שהוא פונה לשם, מפני שהדיווח הזה על חץ שחור, זה ציינתי ליד מפלסים, אז יש זרימה חזקה מאוד של נוח'בות, והוא החליט להזיק צוות נוסף שבינתיים התארגן במטה, צוות נוסף של טקילה. הצוות השלישי שאני מדבר, או חצי בוא נגיד, אבל צוות קצת יותר גדול, שהתארגן בסביבות 8:30 בבוקר, כבר אנשי ימ"מ לא היה להם, אז הם לקחו את יחידה 33. יחידה 33 זה יחידת המסתערבים של להב 33, להב 33, זה השם של היחידה, הם יחידת מסתערבים, הם בסביבות 50 איש ברוטו, אבל בלוחמים זה בסביבות 30 וכמה, אז היחידה יחד עם הצוות טקילה זה כבר גוף הרבה יותר רציני, והם יצאו דרומה לכיוון חץ שחור. יוסי טהר נהרג בקרבות שהיו שם סביב חץ שחור, היה שם כמות עצומה, מאות מחבלים עם טנדרים ואופנועים, והצוות הגיע לשם ונכנס ללחימה. אבל המוד הזה של ראש השב"כ לחלץ את שתי העובדות הבחירות שלו מהקיבוץ לא נגמר, אז הוא פיצל את הכוח וחצי מהכוח עזב את חץ שחור באמצע הלחימה. הלחימה אגב נמשכה עד למחרת, אנחנו מדברים בסביבות 9:30 10 בבוקר, פיצל חצי מהכוח של טקילה, הצוות השלישי, יחד עם היחידה 33 המשטרתית, שהם ירדו דרומה לכיוון הקיבוץ. כשהם הגיעו לקיבוץ נכנסו ישר ללחימה
על הגדרות, אבל לפניהם, בסביבות חצי שעה קודם, צוות נוסף של אנשי מודיעין, לא טקילה, אנשי מודיעין ביחידה מודיעינית שמה, במקום לאסוף מודיעין על עזה, הם יצאו עם רכב מבצעי שלהם לכיוון הקיבוץ, ועל הגדרות של הקיבוץ הם נתקלו במחבלים שירו ופגעו בהם, והיה קרב קשה ולא הגיעו להשלים את המשימה. אז כך שאנחנו רואים כאן 4 גופים שפעלו להוציא אותם. הסיפור העגום של השתיים שהזוג אחד, זאת אומרת אישה ובעלה, כוח צה"לי שנכנס הצליח לחלץ אותם, לא הטקילה, והזוג השני, זאת אומרת האישה ובעלה, נרצחו בתוך הקיבוץ. זה הסיפור העצוב של... עכשיו, את כל הפרטים של אנשי שב"כ וטקילה, זאת אומרת, זה לא מידע רשמי כרגע, זאת אומרת, זה מהמקורות שלך, לא, נכון? לא, הם מכחישים את העניין הזה מכל וכול. תודה רבה, אני מקווה שאתה יודע, בסוף אנחנו נגיע לאמת ונדע מה בדיוק קרה ומי נתן איזה פקודה ומאיזה סיבה עשו כאלה פעולות אחרות, ותודה רבה על העבודה שלך.